באמת, כל הכבוד, השגחת עלינו. עשית שיהיה לנו עבודה, איך אומר, הקפדת שהכל יהיה נקי. הבדל עצום. הבדל עצום. באמת, יפה, כל הכבוד. באמת יפה? עולם אחר. יפה, באמת יפה. אבל עבדת יותר קשה מאיתנו. תנקו פה ונשאר קצת פה לכלוך, באמת הקפדת. כל הכבוד. סמכו עליך, סמכו עליך. טוב, בסדר, נשתמע.